הנה. איכשהו הוא תמיד יודע מה להגיד כדי לעודד אותנו.
עברו רק יומיים מאז הביקור שלו בשבת, כבר אני מצפה לו. הוא באמת כמו אבא ואמא של כולנו כאן. הספר הרבה, שיצא ב-1939, המחיא גזרות חדשות על היישוב היהודי הקטן. שערי הארץ ננעלו בפני ניצולי התופת מאירופה, וההתיישבות הוגבלה. גזרות אלו הגבירו את מאבקן של המחתרות בבריטים. הבריטים לא ויתרו. הם תפסו לוחמי מחתרות רבים ושפטו אותם מתקופות מאסר ארוכות. האשמות שבגללן נתפסו אנשי המחתרות היו מגוונות מאוד. פגיעה בחיילים ובמתקני השלטון והצבא הבריטי, נשיאת נשק, סיוע להעמלה, השתתפות בהפגנות, הדבקת כרוזים ועוד. רבים מהנאשמים נשלחו לרצות את עונשם בכלא המרכזי בירושלים, שנבנה במאה הקודמת על ידי הרוסים כאכסניית נשים, והוסר לבית כלא לאחר הכיבוש הבריטי. בנוסף על אסירי המחתרות, ישבו בכלא זה גם אסירים ערבים ואסירים פליליים. אתם זוכרים את שמוליק, השכן שגר מעליהם? היום פגשתי אותו כאן בכלא. מתברר שהוא בעיר ותיק במחתרת. הבריטים תפסו אותו כשניצא להביא כלי נשק בירושלים. הבריטים מאוד מתוחים בתקופה האחרונה בגלל כל הפעולות נגדם. אנחנו כאן ראשונים לדעת כמה בריטים נהרגים. אני יכול לספר לכם שבשבועות האחרונים בנינו כאן בנפריה המון ארון קבורה בשבילה. מתי כבר הבינו שאין להם מערכת מוחסת בארץ שלנו? סדר ביום שלנו כאן הוא כפתני וקבוע. בשעה 5:30 נערכת השכמה, מיד אחריה נסגר הספירה, התמם, כמו שקוראים לזה כאן. ב-7:30 מתחיל ניקיון יסודי של התאים והמסדרונות. אתם צריכים לראות אותי. אמא, התאים מתגעגעים בי. כל הזמן אנחנו מדברים על זה.
שכחנו את הוויכוחים שלנו. אתם צריכים לראות איך יושבים כאן יחד חברי ההבנה, האצל ולחי, וחולמים על המדינה ועל התפקידים שנקבל על עצמנו לכשתקעו. גם היהודים שבין האסירים הפליליים מנסים להתקרב אליהם. ומצאות המתח בינינו לבין האסירים הערבים עלה. יש להרגשה שהבריטים כבר מבינים שזה הסוף. הם ממש התחילו להירוז. אני מאוד מקווה שהמדינה שלנו תקום בקרוב, ושכולנו נשתחרר מכאן. אני יודע שצריך עוד קצת סבלנות, אבל אני לא יכול יותר. הלוואי שהייתה דרך בטוחה לברוח מכאן. בשנים האחרונות היו כאן כמה ניסיונות בריחה, חלקם דווקא די הצליחו. בשבוע הבא אני שוב אהיה זכאי לביקור, כי כבר עברו חודשיים מאז הביקור האחרון. אני מקווה שתביאו את פורה לאיתכם. אני מאוד מתגעגע. כבר מאוד מאוחר, כולם ישנים ואני צריך לסיים. שימו על עצמכם ונשיקות לכולם. מקווה שלמדתם משהו, דבר או שניים מהסרט ההיסטורי הזה. זו דוקו דרמה שביימתי אותה לפני כ-20-25 שנה. גד לוי גולן, שלכם. תודה רבה.